מהכור באיראן לכור בסוריה, אנחנו גם כן, כותרות על הכור בסוריה עולות בימים האחרונים. הלקח שניתן ללמוד מהפצצת הכור בסוריה, מהו הלקח שניתן ללמוד מהפצצת הכור בסוריה ביחס למצבנו הנוכחי מול איראן? אמנון, פה התשובה שלי תהיה מאוד קצרה. אני אינני מוכן להתייחס לכל מיני... כולם מתייחסים, חוצים. לא, אני לא מוכן להתייחס לכל מיני כתבות ופרסומים בעיתונות זרה, ואני גם חושב שהפטפטת סביב העניין הזה חייבת להיפסק. אוקיי, אז עוד שאלה אחת בעניין הזה, אולי עליה כן תענה. מדוע לדעתך הצנזורה מסרבת להתיר לכלי תקשורת ישראלים לפרסם מידע שמצוי בידם בעניין הכור בסוריה, כאשר כל המידע כבר בחוץ? אין שום סכנה היום שאסד יתעצבן נורא ויפנה את משאביו וצבאו לעבר ישראל כי יש לו בעיות מבית. האם יכול להיות שהצנזורה שומרת על שר הביטחון כי ידוע על פי פרסומים זרים שהוא יתנגד לאותה תקיפה? אמנון, אני בעניין הזה לא מוכן להתייחס, אני חושב שזה חוסר אחריות.